תזכרו את הכלל הבא, על אקסטרה מקבלים אקסטרה. אם אתה רוצה לקבל משהו שלא מגיע לך, תעשה משהו שאתה לא חייב. פירוש הדבר, אברהם אבינו. אני לוקח אתכם עכשיו לגיל 99, אברהם אבינו עושה ברית מילה ביום השלישי. ומחזל זה היום הכואב ביותר, הוא יכול להיות פטוט, שכב באוהל, אתה משוחרר. לא, הוא רוצה לחפש אורחים, הוא שואל לך את אליעזר, העבד שלו, תמצא לי אורחים, אליעזר חוזר, אין. בורא עולם הוציא חמה מן הרתיקה, חום אימים. אברהם אבינו מתעקש, אז בורא עולם שולח לו שלושה אורחים, שלושה ישמעאלים של מסעי ומלאכים. אברהם אבינו לא ידע את זה, אבל עבורם הוא רץ, הוא ביום השלישי למילה, הוא פצוע. הוא רץ לשונות בחרדל, לחם, עוגיות, חלות, מים, מה שהם רק רוצים. בורא עולם תגמל אותו לדבר הזה. 40 שנה בני ישראל במדבר, הם יזכו. הוא נתן להם פר, הם קבלו סלב. הם קיבלו לחם, עם ישראל קיבלו מן. הם קיבלו מים, אז בני ישראל קיבלו מים. 40 שנה. אברהם אבינו עשה מן הסתם הרבה מאוד חסדים. למה דווקא האירוע הזה מוזכר בתורה ולימד אותנו לעתיד? תזכרו את הכלל, על אקסטרה מקבלים חסדים. אקסטרה. הוא לא היה חייב, תשכב במיטה שלך ג' למה שנקרא בצבא. לא, הוא עשה מעבר, הוא קיבל מעבר. קחו את זה לחיים שלכם. יש לכם איזה אתגר בבית, קשה לכם משהו, מישהו מעצבן אותכם, אתם עושים מעבר. מבטרים, מתגברים, נותנים מעבר, 100% בעזרת השם, תקבלו מעבר. על אקסטרה, מקבלים אקסטרה. בהצלחה.